אם אנחנו נאמר לראש השנה דף זין, זה הדף לשבת, שיעור היום מוקדש על ידי ריסה צוהר, לגלוי נשמת סבתא, ריסה בת דינה ושמואלף, שחל היום, יום פטירתה. אנחנו עכשיו נמשיך, עצרנו בשורה השנייה, בזין עמוד א', תנו רבנן, באחד בניסן לראש השנה לחודשים ולעיבורים ולתחומת שקלים. אנחנו מתחילים עכשיו עם גרסה אחרת לתאריכים. Okay, אז יש לנו אחד בניסן, לא רק, כן, כאן ראינו מלכים ורגלים, כאן מופיע דברים אחרים, חודשים, עיבורים ותרומת שקלים. Okay, חודשים זה אומר, אנחנו סופרים את החודשים כמו שהנחנו עד עכשיו, חודש ראשון זה חודש ניסן, שכתוב בתורה, זה הכוונה. עיבורים זה לעיבור שנה, כן, נצטרך להבין מה זה בדיוק לעיבור שנה, הרי מעברים את השנה באדר, לא בניסן, אז נצטרך להבין במה מדובר. ותרומת שקלים, זה אם זוכרים, למדנו במסכת שקלים, לגבי היו לוקחים, עושים, תורמים את הלשכה, לוקחים את כל הכסף ומתחילים לקנות משם, ממה שהגיע עד, עד תאריך מסוים, לקנות את הקורבנות ציבור לשנה. אז היו עושים את זה באחד בניסן. ויש אומרים, אף לסחירות בתים. יש כאלה שאומרים, זה גם נחשב שנה לסחירות בתים. אם אני אומרת, יש לה, אני מזכירה לך דירה לשנה זו, אז השנה מסתיימת בניסן. אז עכשיו נעבור אחד אחד, ואז כאילו נשאל כל אחד מהם, למה לא כתוב כך במשנה? למה תנקמה של המשנה, כאילו התנה של המשנה לא מסכים עם הדברים האלה? לחודשים מנהלן, או פשוט לא הזכיר, כן? חודשים מנהלן, דכתיב, החודש עשה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, דברו על כל הדת ישראל למור, בעשור לחודש הזה, ויקחו לכם איש שר לבית אבות, שר לבית, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושרתו אותו וכו'. אוקיי, זה לא יודע למה הביאו את כל הפסוקים האלו, אבל ברור שאנחנו עומדים בפרשת בו, שאנחנו קוראים בשבת החודש, פרשת החודש, שבעצם אנחנו קוראים שהחודש הזה לכם ראש חודשים, ואנחנו עכשיו נניח, כאילו נוכיח, שימו לב, לא כתוב ניסן, גם לא קראו לחודשים במילים האלו, בימים האלו, וגם בעצם בואו נראה, גם כתוב בעשור לחודש, אנחנו יודעים שזה ניסן בעצם, בכל אופן הגמרא תוכיח שזה ניסן, כי כתוב וכתיב, גם עוד פסוק שכתוב, שזה בספר דברים, תת זין, שמור את חודש האביב, ועשית פסח לשם אלוקיך, כי בחודש האביב הוציאך אשר למקח ממצרים לילה, כאילו, קשה לנו להניח, אבל בעצם השגמרה מעלה כאן, שמי יודע שזה בעצם, באמת ניסן, וברור שזה ניסן ממקומות אחרים, בגלל שכתוב, תשמור את חודש האביב, שם יצאו מפסח, אז אנחנו יודעים שחודש האביב, כן, אנחנו נניח שזה ניסן, איך יודעים את זה? זה נוכיח עוד דקה, אוקיי? אז עכשיו, כן, זה מעניין, זה בעצם מטיל ספק על משהו שאנחנו נולדנו עם זה, ידענו, כולם יודעים שזה בניסן, אבל כאן אומרים, זה לא בדיוק היה ברור מהפסוקים שמדובר בניסן, אוקיי? עכשיו, אומרים, אז איך יודעים מחודש האביב? איזו חודש שיש בו אביב? הווה אומר, זה ניסן, מה זה אביב? אוקיי? ולצורך העניין אני אקריא לכם פסוק מספר שמות, ששם כתוב, שמות ת' פסוק למד א', בתיאור מה עשה מכת ברד, איזו השפעה הייתה לזה, והפשתה והסעורה נוקטה, כי הסעורה אביב והפשתה גיבור. כי הסעורה אביב זה הכוונה שזה היה מוכן, אוקיי? זה בעצם התחלה, זה התחיל לצאת, אוקיי? בעצם התחיל להיות מוכן. זה מלשון גם אב, כאילו בניין אב, זה הראשון, אוקיי? אז זה הראשונים יוצאים אז. אז אומרים, איזה חודש זה? ואומר, זה ניסן, זה כשהתפועה מתפקרת, כן? ממלשון ביקורים. אז עכשיו אומרים, אבל רגע, אפשר אולי, ואם אייר, זה ניסן וקרא לראשון. אז כתוב בפסוק, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מכאן אנחנו לומדים, מה שידוע לכל ילד, שחודש ראשון זה חודש ניסן. עכשיו אומרים, אם אייר, יכול להיות שזה אייר, גם שם התפועה בעצם מוכנה וזה. אומרים לו, בעינן אביב, ולק, לא, זה כבר לא הראשוני, זה מה שנקרא האפילה, כאילו זה השלב השני. זה לא הביקורים ולכן לא. ואם האדר, הרי באדר מתחילים לצאת. אז אומרים, בעינן רוב אביב ולק, לא צריך שיהיה רוב האביב, זה לא רוב, זה רק ההתחלה.
אז אומרים, מידי רוב אביב כתיב, הרי לא כתוב חודש רוב האביב, כתוב חודש האביב. אז יכול להיות, ולכן הם דוחים את כל ההצעה הזאת. אז בואו נתחיל מההתחלה, איך אנחנו יודעים שהחודש הראשון זה חודש ניסן. אלא אמר רב חיסדא מהכה, אך ב-15 יום לחודש השביעי, באספכם את תבואת הארץ, איזו חודש שיש בו אסיפה, הווי אומר, זה תשרי, כאילו מתי חל חג הסוכות, אם לא הוכחנו מחג הפסח, אז בואו נוכיח מחג הסוכות. אבל מה שנראה, שזה יהיה בעצם אותו מהלך, ובסוף ניתקע גם. כי ככה, כי אם הכל תלוי בחקלאות, אז הרי יש תחילת העונה החקלאית, והאמצע, וההמשך, כאילו, שוב, זה לא יהיה בדיוק 100% ברור. אז שוב הם אומרים, איזו חודש יש פה אסיפה? הרי אומר, זה תשרי, וקקרי לשביעי. אז הנה, תשרי זה שביעי, אם כן ניסן זה ראשון. ואם אמר חשבן, יכול להיות אז. ומה שביעי? שביעי לאייר. אז באמת, החודש הראשון זה אייר. אז בעין האסיף עליך, זה, לא, זה כבר לא האסיף, זה אחרי האסיף. ומה הסיבה? כי זה כבר עונת הגשמים, אז הכל נאסף כבר, כי אחרת הכל יתקלקל בגשם. ואם האלול, אבל כבר מאלול אפשר כבר להתחיל לאסוף שוב, אנחנו מדברים על איזשהו טפח, אז מה אומרים? ואז אם זה אלול, מה שביעי? שביעי לאדר. אז אדר זה החודש הראשון. אז בעין הרוב אסיף עליך, לא צריך רוב אסיף, אין את רוב אסיף, כן, אנחנו מחפשים איפה שיש את הרוב. אז שוב הגמרא דוחה ואומרת, מידי רוב אסיפתי, הרי לא כתוב רוב אסיף בפסוק. ולכן, אפשרות שלישית. אלא אמר רבינה, הדבר הזה מתורת משה רבנו לא למדנו, אוקיי? לא הצלחנו ללמוד את זה מהתורה, אבל איפה כן כתוב? מדברי קבלה למדנו, מספרי נח, אוקיי? ובואו נראה. עכשיו אנחנו נצטט כל מיני פסוקים ששם כתוב גם שם החודש וגם מספר החודש ומשם ידע ברור. אוקיי? היינו חושבים להתחיל עם זה אבל כנראה רצו מקום מהתורה קודם. אז ביום 24 ל-12 חודש הוא חודש שבט. זה פסוק מזכריה. אוקיי? ושם זכריה פרק א' פסוק ז' ומשם רואים הנה חודש 11 זה חודש שבט משם אנחנו יודעים שמתחילים מניסן. רבא בר אולה אמר מהכה, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש, כן, מגילת אסתר, אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת. רב כהנא אמר מהכה, בארבעה לחודש התשיעי, חודש התשיעי, בכסלו, השם, כסלו תשיעי, תשיעי לניסן. רב אחא בר יעקב אמר מהכה, כן, שם אנחנו מדברים, זה מספר זכריה, כן, זה זין א', זה בדיוק הפוך, זה א' זין, עכשיו זה פרק זין, פסוק א', כי זה הפסוק שקראנו עכשיו, ועכשיו נחזור למגילת אסתר, כן, ואז רשום עוד כמה תאריכים, רב אחא בר יעקב אמר מהכה, ויקראו ספרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון, הנה חודש שלישי, חודש סיוון. רב אשי אמר מהכה, פרפור הוא הגורל לפני המן, מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר. Okay, עוד פסוק, כן, הפור יצא בחודש אדר. ואי בית אם המהכה, עוד אחד, בחודש הראשון הוא חודש ניסן. גם שם מדברים על, על הפור שעשה, הנה, זה תחילת הפסוק. חודש הראשון הוא חודש ניסן, בשעת 12 למלך אחשוורוש, פרפור הוא הגורל, כן, בדיוק אז בחודש ניסן עשו את הפור, והגיע לכן הפור נפל על חודש אדר, חודש 12. אז רואים גם זה וגם זה בתוך אותו פסוק. אז אומרים, וכולם הייתה מלוא אמרי מהן. הרי סוף סוף הפסוק האחרון אומר, החודש הראשון הוא ניסן. כל השאר גם היה די ברור ופשוט להוכיח. אבל אין כמו להגיד, החודש הראשון הוא חודש ניסן. זה בדיוק מה שחיפשנו. אז למה הייתה מלוא אמרי מהן? אז אומרים, דלמה מאי ראשון, ראשון למלטה. יכול להיות שהיה החודש הראשון לזה שהמן עלה לגדלות, והחודש הראשון שלו במקום הזה, עם החשבי ראש, אז הוא פרפור. אז יכול להיות שזה לא בדיוק הוכחה הכי טובה, ולכן לא כולם נקטו בדוגמה הזאת. ותנא דידן, עכשיו, מה שנעשה בסוף כל קטע בעצם, בכל קטע עכשיו, נדבר על הברייתא הזאת שראינו, שבאחד בניסן זה ראש שנה לחודשים, עיבורים, תחומת שקלים, וכל אחד נדון בעניין עצמו. ובסוף אנחנו נשאר מה לגבי תנא דידן, התנא שלנו, למה הוא לא רשם את זה במשנה?
אז הוא אומר, בשנים כמה הרי, בחודשים לא כמה הרי. הרי הוא עסק בעניין שתקף לגבי השנה, לא לגבי חודש. זה עניין שקשור לחודשים. המשנה, כן, דיברו על דברים שהם שנתיים. זה לא שנתי, זה חודשי. אז לכן לא. אוקיי. ליבורים. ליבורים, מניסן מנינן, מה? אנחנו יכולים, הם חשבו שבאחד בניסן אפשר להחליט שאנחנו מעברים שנה, ובמקום שזה אחד בניסן, זה עכשיו אחד באדר ב'. אז אומרים, זה לא יכול להיות שעושים את זה באחד בניסן. הרי התניה כתוב בברייתא, סליחה, לא, טעות שלי. החשיבה זה כשסיימנו את השנה הקודמת, אוקיי, בוא נגיד אנחנו עומדים, עכשיו זה שנת עיבור. בוא נגיד שאנחנו עומדים בסוף, כאילו בשנה שעברה בפסח, כן, קצת לפני פסח, ראש חודש ניסן, אנחנו כבר יודעים שנה שעברה, כן, שחגים יצאו די מאוחר, מוקדם, ואנחנו נצטרך לעבר את השנה בשנה הבאה, כן, כבר ידענו. אז אולי נוכל לעמוד בניסן ולהחליט שנה הבאה תהיה שנת עיבור. אז אומרים, כן, ואז זה הכוונה, ראש השנה לעיבורים, שזה היום שאפשר כבר להחליט שמעברים את השנה הזאת. אז אומרים, לא יכול להיות. והתניה, הרי כתוב בברייתא, הם מעברים השנה לפני ראש השנה. לא מחליטים על עיבור שנה לפני ראש השנה, ואם עיבורה אינה מעוברת, אוקיי? אי אפשר. אבל מפני הדחק, מעברים אותה אחר ראש השנה מיד, ואף על פי כן הם מעברים אל האדר. כאילו בעצם לא עושים את זה לפני ראש השנה, ואפילו בראש השנה רק עושים מפני הדחק. מה הסיבה? כי בעצם יש שלושה דברים שהם חושבים עליהם, כן? אחד זה השמש, איפה השמש בשמיים, כאילו האיקונקס. אחד זה המזג אוויר, והשלישית זה הפירות, אם הם לא מוכנים עדיין, כאילו התבואה. אז שניים האחרונים זה תלוי, הם צריכים לראות, אז אי אפשר לראות מראש השנה. רק עניין מתי יוכל האיקונקס, כן, שכחתי איך אומרים את זה בעברית, אבל כן, זה שקובע מתי זה סוף עונת הקיץ, מתי זה סוף עונת זה, אז זה כבר יודעים מראש השנה, ואז אפשר כבר להחליט, אוקיי? אבל רק מפני הדחק עושים את זה. ואף על פי כן הם מעברים על האדר, אבל החודש שמעברים זה בעצם חודש אדר, זה כולם מסכימים, כן, שאי אפשר להוסיף עוד חודש בתשרי בו נגיד, אוקיי? זה לא עושים. אבל בכל אופן, מה ברור? שברור שאי אפשר לעבר בחודש ניסן, אז מה זה אחד בניסן לעיבורים? אז אמר רב נחמן בר יצחק, מה עיבורים? הפסקת עיבורים, זה בעצם היום האחרון, כן, שכבר אי אפשר. באחד בניסן כבר אי אפשר לעבר שנה, ואז מדברים על השנה שעברה. אי אפשר לעבר שנה שעברה באחד בניסן. תתנן, הם יעידו שמעברים שנה כל אדר, שהיו אומרים עד הפורים. Okay, הם, שזה רבי יהושע ורבי פפייס, העידו שמתי מעברים את השנה כל חודש אדר, ובשבילם זה מתאים שאחד בניסן זה כבר הסוף, אי אפשר. והיו אומרים מזה, חכמים אמרו עד פורים, הם לא אפשרו כל חודש אדר, הם אומרים צריכים להחליט כבר עד פורים. מה החשיבות? לא קשור דווקא לפורים, אבל מה אתה מדע אמר עד פורים? כיוון שאמר רב שואלים ברכות הפסח, קודם לפסח 30 יום, עתה לזלזולי בחמץ. הרי אם שואלים ברכות הפסח כבר קודם 30 יום, אז אנשים יתחילו לזלזל בחמץ, מה יקרה? אז רש"י מסביר שמה יקרה? הדרשנים יתחילו לדרוש בפסח, כן, לענייני פסח, כבר החל מאחרי פורים. אם כן, מה יקרה? אנשים יחשבו שזה פסח. כשהשליחים, אנחנו מדברים עכשיו אנשים בחוץ לארץ, עד שהגיעו השליחים, כן, מחודש אדר, כן, יגיעו, יכולים להגיע בעצם בתחילת החודש אפילו, כן, בחודש ניסן, ואז יגידו, עיברנו את השנה, זה לא באמת פסח, והם כולם, כן, תחשבו לעצמכם, יש, אני מניחה שיש אצלכם כמה, או לפחות אתם מכירים, אלו שחודש לפני מתחילים לקנות קניות לפסח, מתחילים לנקות את הבית, תארו לעצמכם שמגיעים שליחים כמה ימים לפני, ואומרים, יש לכם עוד חודש, כן? אז חלק לא יאמינו, יגידו, לא יכול להיות, הרי הדרשנים כבר דרשו, ואנחנו כבר מוכנים. ואז מה יעשו? יעשו את הפסח אז, ובאמת הפסח בחודש הבא, ויזלזלו באכילת חמץ בפסח, אוקיי? או שבאמת, זלזלו, או שנה הבאה, כי יכול לגרום לבעיה, לא בדיוק ברור מה תהיה הבעיה, אם הם באמת לא יקבלו את העדות, כן, או את ההודעות, כן? קשה להבין בדיוק, אבל יש איזשהו חשש לזלזלו בחמץ. קח את העניין הזה, אני רק אזכיר משהו מאוד פרקטי, במוסף בראש
חודש, אנחנו אומרים, ולך פרת פשה, אנחנו מוסיפים את זה מתי, מראש השנה עד אדר, כאילו עד פורים, עד חודש אדר שני, בשנת עיבור. למה מוסיפים את זה, ולמה רק מראש השנה עד, כן, למה לא מניסן, כשיודעים שיש שנת עיבור השנה? הסיבה היא כי רק מעברים שנה מראש השנה עד עכשיו, אז זה בדיוק הטווח, ומה הקשר? כפרת פשה, זה בדיוק העניין של החמץ, שאם נעשה טעות, אז בעצם נחגוג את פסח בתאריך הלא נכון, ונאכל חמץ בפסח. אוקיי? אז זה מעניין. ואידך, אז מה הם אומרים? מה לגבי הדעה השנייה, שלא סוברת שיש בה כשצריכים עד פורים, שיש כל החודש? מידי ידיע דהשת מעברתה, בחוש בנטל ימלצה, וסברי חוש בנהוד לא סלג לו לרבנן עד העידנה. הם אומרים, כולם יודעים שהשנה המעוברת הלוי בחשבון של החכמים, ולפעמים לוקח להם זמן לעשות כל החישובים. ולכן כשמגיעים העידים, הם לא יתחילו לזלזל בהם. ותנא דידן, כאילו הם יבינו שלקח להם זמן ולכן זה מאוחר. בתנא דידן, okay, עכשיו חוזרים לשאלה העקרונית שלנו, למה התנא שמשנתנו לא הזכיר עיבורים? אז בהתחלה כמה הרי בהפסקה לא כמה. הם מדברים על התאריך של התחלה של משהו, כאן זה התאריך הסופי, כאילו עד התאריך הזה מותר לעשות עיבור שנה, כבר אחרי זה אי אפשר, לכן הם דוחים. ולתחומת שקלים, זה המקרה השלישי במשנה, מנהלן, אמר רבי יושעי, אמר קרא, זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה. זה העולה שמביאים חודש בחודשו, כל חודש, לחודשים של השנה. עכשיו, יש המילה חודש מוזכר שלוש פעמים כאן, זה הרבה, אז אמרה תורה, חדש והווה קורבן מתחומה חדשה. הם אומרים, צריך לחדש, מלשון חודש, ולהביא קורבן מתחומה חדשה באיזשהו שלב בשנה, כאילו יש חודש אחד ששם עושים את תרומת הלשכה. איך יודעים שזה ניסן? כי גם ראי שנה שנה מניסן, דכתיב, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, כאילו אז כתוב זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה, שם הופיע השנה, וגם אצל ניסן כתוב ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אוקיי, ולכן הם עומדים שנה שנה, כנראה זה מניסן. עכשיו אומרים רגע, ולגמור שנה שנה מתשרי, הרי גם בתשרי כתוב שנה, איפה? דכתיב, מראשית השנה, כן, שזה הפסוק מפורסם על ארץ ישראל, שתמיד הנה שם לוקח הבא, מראשית השנה, כן, שזה אנחנו מניחים שזה תשרי. כן, לא יודעת איך הם יודעים שזה תשרי, אבל אולי זה קשור לעניין בריאת העולם וזה. אוקיי, בסדר. אז למה לא לומדים שם? אז אומרים, דנים שנה שיש עם החודשים, משנה שאין עם החודשים, הרי אנחנו, הנושא שלנו זה חודשים. אז נדבר דווקא על עניין שיש בו חודשים, שמונים את החודשים. שנה עם חודשים, שמונים את החודשים, מניסן, ולכן ולא מתשרי. אמר רב יהודה אמר שמואל, אם אנחנו כבר עוסקים בנושא של תרומת הלשכה, אז בואו נדבר כמה דברים בעניין. זה מזכיר לנו דברים שלמדנו במסכת שקלים. קורבנות ציבור הבאים באחד בניסן, מצווה להביא מן החדש. Okay, בעצם, מביאים קורבנות ציבור בניסן, לוקחים מהתרומה של השנה הנוכחית, לא משנה שעברה. ואם הביא מן הישן, יצא אלא שחיסר מצווה. אבל אם הוא הביא משנה קודמת, זה בסדר, אבל הוא חיסר מצווה. בעצם זה, כן, הוא לא קיים את המצווה כמו שהיה אמור לעשות. כאן, שוב, זה הוכחה למה שאמרו בברייתא, שאחד בניסן זה התאריך לתרומת הלשכה. תניא נמי הכי, גם ברייתא מחזק, קורבנות ציבור הבאים באחד בניסן, מצווה להביא מן החדש, ואם הביא מן הישן יצא, זה בדיוק מה ששמואל אמר, אז זה באמת חיזוק, אלא שחיסר מצווה. וכאן זה מוסיף הברייתא ויחיד שהתנדב משלו כשרים. אם יחיד בא והתנדב משהו למקדש, זה בסדר, אבל אפשר להשתמש לקורבנות ציבור, בלבד שימסרם לציבור. אבל הוא חייב למסור את זה לציבור. הוא לא יכול סתם לעשות, אלא כי אז נגיד שהקורבנות ציבור הם משהו פרטי של מישהו, אז הוא חייב להגיד, אני מוסר את זה לציבור, ובכך אפשר להשתמש בזה. כן, למענו כל זה במסכת שקלים. גמרא אומרת פשיטה, הרי זה די ברור, לא, אם הוא מסר לציבור, אז ברור שזה כספי ציבור. מה הוא דתם על יחוש דרמה לא ימסרם לציבור יפה? אולי הוא לא ימסור את זה בלב שלם, יפה יפה, כמה השמלן שזה בסדר. לכן זה בעלמדנו, אין בעיה. ותנא דידן, שוב, התנא שלנו, למה הוא לא הזכיר תרומת הלשכה?
כיוון דקטני אם הביא יצא, לא פסיק עלי. הרי מה שזה אומר, שזה התאריך הסופי, כן, שאנחנו מתחילים שנה חדשה, קורבנות ציבור רק יכולים להגיע מהתאריך הזה. אבל מה היה כתוב? שאם הוא עשה אבל בכל אופן משנה שעברה, זה בסדר. אז זה לא בדיוק תאריך סופי לגמרי שפסיק עלי, שזה ברור שלפני זה אסור, אחרי זה מותר. זה קצת, יש אפשרות, כן, אפשרות לשחק עם זה קצת, ולכן הם לא כתבו. הם רק רצו להגיד דברים שהם ברורים ב-100%. זה, שוב, זה ברור מבחינה הלכתית, אבל בדיעבד זה בסדר, אז לא רצו לשם. שוב, כל זה זה תירוצים, כן, אפשר לטעון שזה לא בדיוק טיעון הכי חזק, אבל יש להם את המציאות, שבמשנה לא מופיעים את דברים האלו, בברייתא כן, השאלה, כנראה התנא לא חלק על דינים אלו, כי כולם מסכימים, אז השאלה פשוט למה הוא לא רשם, ואז מנסים להביא תירוצים. ויש אומרים אף לסחירות בתים, אז שוב, בואו נדבר על זה, נביא ברייתא, תנו רבנן, המזכיר בית לחברו לשנה, מונה 12 חודש מיום ליום, אוקיי? אם הוא עושה את זה לשנה, אז זה 12 חודש. ואם אמר לשנה זו, אם הוא אמר ספציפית לשנה זו, מה הכוונה? כן, אצלנו יש שנה קלנדרית, כן, שאם נלך מינואר, בוא נגיד, יש לנו לוח עברי מתשרי, יש לנו לוח בית הספר, אם נגיד, כן, שמתחיל בספטמבר, אז כן, גם קצת חופף עם ראש השנה, אבל כן, בוא נגיד, לגבי בעולם של שכירות, בדרך כלל זה שנה של בית הספר, מספטמבר, משהו כזה. אז אם זה לשנה זו, אפילו לא עמד אלא באחד באדר, כיוון שהגיע יום אחד בניסן, עלתה לו שנה. אצלם, מתי הסתיים השנה? בניסן. למה בניסן? כי בדרך כלל אנשים רצו בתים לימוד הגשמים. אוקיי? ולכן, זה סוף עונת הגשמים, ובכך זה מה שנקבע. אז זה הכוונה של היש אומרים, אף לסחירות. אפילו למנדה אמר, עכשיו, שימו לב, הוא אמר, אם הוא התחיל באחד באדר, כן, זוכרים מה דיברנו עם, עם המלך, אפילו אם הוא הלך יום אחד באדר, אז עדיין באחד בניסן זה כבר שנה חדשה, שנה שנייה שלו. כאן זה רק אם זה חודש. אז אומרים, אפילו למנדה אמר, יום אחד בשנה חשוב שנה, שאפשר במקרים כמו המלך להחשיב יום אחד בשנה, כשנה שלמה, שנה אחת לא תאריכין יש למגה הרבה תא לבציר מטלטן יומן. הרי אנשים לא מזכרים בתים לפחות מ-30 יום, ולכן, אם זה פחות מ-30 יום, אז אנחנו מניחים שנה זו לשנה החדשה, ולא לאדר, אבל לאדר בלבד. אבל אם הוא התחיל בתחילת החודש, אז אנחנו מניחים חודש ימי. כן, תוספות מעלה את השאלה, אני חושבת שזה היה בתוספות, אבל בעצם מעלים את השאלה מה לגבי, כאילו, למה לא מסתכלים בסכום כסף? כאילו, אולי זה מעיר על כך. אז קודם כל אנחנו יודעים שיש כל מיני סכומים, ואנשים לפעמים מנצלים אנשים אחרים וכאלה דברים, אבל כן, הם בעצם לא הולכים לפי זה, זה מעניין, זה שאלה, ואפשר לדון בזה גם, אוקיי? אבל לא, כרגע לא לענייננו. אז עכשיו, הם אומרים, ואם התשרי, למה תשרי זה לא החודש? סתם כי הגרעין נשבית על כל ימות הגשמים האגר. זה מה שאנחנו אמרנו, שכשהוא מזכיר, הוא מזכיר לימות הגשמים. ותנא קמא דברייתא, ותנא דידן, כאילו התנא קמא של הברייתא שחלק על היש אומרים, שלא הזכיר את זה, רק היש אומרים הזכירו, והתנא שלנו שלא הזכיר, מה אומרים? בניסנמי משקע שכיח כתרי, הרי עדיין יש עננים, ויש גשמים בניסן, ולכן זה לא ברור שזה עד סוף ניסן, ולכן הם לא הזכירו. השאלה, מה הם כן חשבו? Okay, וזה לא ברור. האם הם חשבו שזה שנה, 12 חודש מעכשיו? האם הם חשבו שזה עד סוף תשרי אולי, במקום ניסן? האם עד... לא בדיוק ברור, יש ויכוחים במפרשים בעניין הזה. בואו נמשיך על. באחד באלו ראש השנה למעשר בהמה. Okay, עכשיו, בואו אני אעלה את הדף נלווז, ממש יעזור. אז שוב היה לנו את המשנה, באחד בניסן ובאחד באלול, כן, יש, באחד בניסן למלכים ולרגלים. אחד בתשרי למעשר בהמה. רבי עזרא ורבי שמעון אומרים באחד בתשרי, אני פשוט חוזרת על המשנה. אחד בתשרי, שנים שמיטים, יובלות, נטייה, ירקות. שבט, יש מחלוקת, אנחנו לא דנים בזה עכשיו, אם זה אחד בשבט או 15 בשבט, ט"ו בשבט, לאילן. אוקיי? בסדר. יש בעצם ארבע תאריכים, אבל בעצם זה... חמישה, כי באחד באלול זה מתפצל לשניים. כן, האם זה מעשר בהמה, סליחה,
זה אפשר להגיד ארבע או שלוש בעצם. לפי רבי אלעזר ורבי שמעון, כן, אז אחד, אין אחד באלול, אז זה יורד, אז יש רק שלושה תאריכים. אבל בואו נראה. אז הגמרא שואלת, אחד באלול ראש השנה למעשר בהמה. לפי מי זה? מענה. רבי מאיר, זה שיטת רבי מאיר. לתניא, רבי מאיר אומר, אחד באלול ראש השנה למעשר בהמה. אוקיי? כך הוא אמר, בברייתא אחרת, אז כנראה זה שיטתו. אז עכשיו אומרים, ולרגלים מענה. עכשיו, כפי מי הולכים לרגלים? רבי שמעון. כן, כי מה אמרנו? זוכרים? ראש השנה לרגלים, וכאן שמתי רבי שמעון, חב בניסן למלאכים ולרגלים, שאנחנו בעצם קובעים שאחד זה, שאחד בניסן זה, טעות כאן, זה אמור להיות למלאכים, ובתדווה בניסן זה ברגלים, כי בעצם אז זוכרים, אמרנו, לפי חבי שמעון, אנחנו מתחילים בלטה אחר מתדווה בניסן מחג המצות, כן, זה האיסור בלטה אחר, שמתחיל מתדווה בניסן בעצם. אז למרות שהיה כתוב במשנה אחד בניסן, זה באמת מתפצל לשניים, יש אחד בניסן למלאכים, ותדווה בניסן לרגלים, אוקיי? אז ככה אנחנו ברבי שמעון בחלק הזה, כי רבי מאיר זוכרים, לעניין בלטה אחר הוא חשב שיש רק חג אחד, רגל אחד, אז הוא לא מסכים עם העניין של רגלים. אם כן, תחילת המשנה הזה לפי שיטת רבי שמעון. עכשיו כשמצטטים בלי שם, אחד בעלול למעשר בהמה, זה רבי מאיר, כן? אז הם הסיפה, ואז כתוב, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים באחד בתשרי. אז ראי שבספר רבי שמעון ומציאת הרבי מאיר, כאן הדגשתי באפור כאן, רבי שמעון אומר, אחד בניסן למלאכים ולרגלים, זה רבי שמעון. סליחה, אחד בניסן למלאכים, והייתי צריכה לסמן כאן גם, כן, שתדווה בניסן לרגלים, זה העיקר שזה לפי רבי שמעון. עכשיו, רבי מאיר בא ואומר, אחד באלול מעשר בהמה, זה המשפט הבא. ואז חוזרים לרבי אלעזר ורבי שמעון, שאומרים באחד בתשרי. זה די מוזר במיוחד שהוא לא אמר בהתחלה, זה רבי שמעון, וזה קצת מוזר, שנקפוץ בין רבי שמעון לרבי מאיר לרבי שמעון. כן, כי שוב, רבי מאיר לא מסכים לגבי הרגלים, שזה בתדווה בניסן, ראש השנה לרגלים. אז לכן אומרים, כן, יכול להיות, ראי שבספר שם המציאת הרבי מאיר, האמצע רבי מאיר, אמר רבי יוסף, רבי היא, ונסיב לה לי בדיטנאי. בעצם זה לא שיש רבי שמעון שמתחיל לדבר, יש רבי מאיר שמתחיל לדבר, ואז רבי שמעון. זה שרבי, כשאסף את זה, הוא סבר כרבי שמעון בעניין הרגלים, אבל הוא סבר כרבי מאיר בעניין מעשר בהמה, ואז הוא פשוט עובר מאחד לשני, כאילו לפי שיטתו. אז בואו נקרא, ונסיב לה ברגלים סבר לה כרבי שמעון, מעשר בהמה סבר לה כרבי מאיר. אבל אז אומרים רגע, אם כן, אז יוצא שרבי בעצם אומר, בואו נראה התנה של המשנה לפי הטבלה, בחלק האחרון של הטבלה, שורה האחרונה של הטבלה, התנה של המשנה אומר ככה, אחד בניסן ראש השנה למלאכים, תתווה בניסן ראש השנה לרגלים, זה כרבי שמעון, אחד באלו מעשר בהמה, זה רבי שמעון, רבי מאיר, ו... אחד בתשרי שנים בזה, ובשפט לאילנות. אז אמור להיות חמישה ראשי שנים, אם אנחנו אומרים שכל זה שיטת רבי שמעון, הרי, סליחה, שיטת רבי, שהולך ככה כרבי שמעון, וככה כרבי מאיר. אז יש חמישה ראשי שנים. אז אנחנו תקועים. אז אמר רבה, אז בעצם לעניין הזה, אנחנו נסביר, אוקיי? שתי תשובות. תשובה ראשונה, ארבעה לדברי הכל. לרבי מאיר ארבעה דל רגלים, לרבי שמעון ארבעה דל מעשר בהמה. גם רבי שמעון יש לו ארבעה, אחד בניסן למלאכים, 15 בניסן לרגלים, אחד בתשרי לשנים ומעשר בהמה, ובשבט לאילנות, כן, איך שנראה בשבט, לא משנה התאריך כרגע. ולרבי מאיר, אחד בניסן למלאכים, תתווה בניסן, ממש בלבלתי כאן בטבלה, סליחה, אחד בניסן למלאכים ולרגלים, זה אמור להיות הפוך מכאן. אחד באלול מעשר בהמה, אחד בתשרי שנים, ובשבט לאילנות, אז כל אחד מהם מונה ארבעה. Okay, אני אתקן את כל הטבלה ואשים את זה באתר עם התיקונים. רב נחמן בר יצחק אמר, ארבעה חודשים ובהם ראשי שנים, הנה. מה גרם לכל הבעיה שהיינו צריכים חמישה, לפי התנה של המשנה? כי יש אחד בניסן ויש תתווה בניסן, אז הם אומרים, הארבעה,
את ארבעה חודשים שבהם יש ראשי שנים. ובניסן יש מלאכים ורגלים, אחד זה באחד, אחד זה בתפר, זה לא משנה. זה נחשב אחד, אז יש אחד באלו מעשר ובהמה, אחד בתשרי שנים וכו', ושבט לאילנות. עכשיו אומרים, אבל רגע, שני התירוצים הזה יש קושי. הרי מי טבעי, ב-16 בניסן, ראש השנה לעומר, שישה בסיוון, ראש השנה לשתי הלחם. עכשיו אנחנו מגיעים לעניין אחר. מה זה העניין הזה? שבעצם יש עוד שני ראשי שנים, ואם כן, למה הם לא מופיעים במשנה? אז מה זה? 16 בניסן מביאים את הקרבת העומר. ברגע שמקריבים את הקרבת העומר עם התפועה החדשה, הרי הותר כל התפועה החדשה לכולם לאכילה. בשישה בסיוון, ראש השנה לשתי הלחם, כשמביאים את שתי הלחם, מביאים את זה מהשעורה החדשה, וכשמביאים, מהחיטה החדשה, זה הלחם, וכשמביאים, אנחנו בעצם מתירים את כל הקורבנות שיוקרבו, אם כאילו כל המנחות עכשיו, מעכשיו והלאה, מביאים מהתפועה החדשה. עד אז לא עושים, בין פסח לשבועות, לא עושים עם מהתפועה החדשה בקורבנות, רק אחרי שתי הלחם. אז שניהם זה ראש השנה לעניינים אחרים. אז לרבה לתני שישה, ולרבה אנחנו בר יצחק לתני חמישה, כן? איך שנראה את זה? כן, רבה יגיד שישה, כי בעצם צריך להוסיף עוד שניים, ולרב נחמן בר יצחק שטוען שהכל לפי חודשים, אז התתבד בניסן, זה לא יהיה משהו חדש, כן? כי זה כבר יש חודש ניסן. אז הוא פשוט ימנה חמישה. אז אמר רב פאפה, כי ככה שיב מידי דחייל מאורתה, אוקיי? הוא אומר, הם מנו משהו שחל מהבוקר, ולא דברים שחלים מידי דלא חייל, סליחה, מהלילה. דווקא דברים שחלו רק ביום, כלומר אחרי הקרבת העומר, או אחרי הקרבת שתי הלחם, שזה ביום, לא חלים בלילה, בתחילת הלילה. אז אומרים, רגע, הרי רגלים, זה לא חי להם מאורתה, וככה שיב, גם הרגלים לא חלים, כי הרגלים זה איסור בלת אחר, זה רק נכנס לתוקף בבוקר בעצם. ואז מה אומרים? כיוון שצריך להטוי מעיקר המחי וכאן. נכון שהוא רק יכול להקריב אותם בבוקר, אבל בגלל שכבר חיוב נכנס לתוקף בכניסת הרגע, אז כבר קוראים לזה כאילו הוא חייב, ולכן מחשיבים את זה למרות, כן, שאחרים זה רק, זה תלוי בהבאת הקורבן ספציפי, נכון? עד שמביאים את הקורבן, אז לא. ובשמע הבנו של רבי יוחנן בן ברוק, דילגתי, והרי יובלות, דלא חי לי מאורתה וכחשיב, גם יובל. לא חל זה לא חל מהלילה, כי בשנת היובל, כן, הם תוקעים בשופר בעשירי לחודש, זה בעצם מכניסה את היובל. אז גם זה לא חל מהערב, וכן זה מופיע במשנה. אז אומרים, רבי שמע בנו של רבי יוחנן מברוקי, ידה אמר, מראש השנה חל יובל. נכון שתוקעים שופר בעשירי לחודש בשנת יובל, אבל בעיקרון זה מתחיל לחום מראש השנה. כן, אם אנחנו מדברים על איסורי מלאכה וכל זה, זה מתחיל מתחילת שנה, זה לא בעיה, זה כן מתחיל מהלילה. אפשי שברי דרב אידי אמר, אוקיי, אז זה הכל היה התירוץ הראשון. מה שלא נכנס מהלילה, לא נזכר. ולכן לא הזכירו שתי הלחם והעומר. הבאנו כמה קושיות, פתרנו אותם. תירוץ שני, שנייה, ואז נראה מחר עוד תירוץ. וגם לא נסיים את התירוץ השני. רב שישה ברי דרב אידי אמר, כי ככה שיב מידי דלא תלי במעשה. מידי תלי במעשה לא ככה שיב. הם דיברו על דברים שלא קשורים לשום מעשה, דווקא אצלנו, זה קשור למעשה. זה לא הותר ביום ה-16 עד שמביאים את הקורבן, העומר, וגם לא בשישה בסיוון עד שמקריבים את שתי הלחם. אז לכן לא הזכירו. אז אומרים, רגע, והרי רגלים מידי תלי במעשה וככה שיב. למה זה תלוי במעשה? כי רק יכולים להביא את זה עד אחרי שמקריבים קורבן תמיד של שחר. אז מה אומרים? שוב, בעלת אחר ממלך חיים. נכון שזה תלוי במעשה, אי אפשר להקריב קורבן עד שעושים קורבן תמיד של שחר, אבל האיסור כבר נכנס לתוקף, כאילו העניין שבעלת אחר כבר נכנס אפילו מהלילה, למרות שלא בדיוק יכולים כבר כן להקריב את הקורבן, ולכן זה לא קושי, ונמשיך לשאול לגבי יובל, ואז נמשיך לתירוץ השלישי, אוקיי? אז בעצם מה שראינו היום, בעצם התחלנו עם ברייתא שמזכיר כל מיני ראשי חודשים אחרים, ודנו בהם למה במשנה לזה לא מופיע, ומה כל הפרטים של הראש השנה הזה, ומה הכוונה.
ואז עברנו בעצם לעניין של המשנה שלנו, ומה זה הארבעה, אם זה החמישה, וכפי איזה שיטה, רבי שמעון, רבי מאיר, כן, מה קורה כאן, החלטנו שזה רבי, הוא סובר קצת כרבי שמעון, קצת כרבי מאיר, לוקח מכאן ומשם, והסברנו מה המשמעות של הארבעה, שני פירושים שונים, האם זה חודשים, או אם זה הולך לפי כל אחד, רבי מאיר יכול ארבע, ולרבי שמעון יש ארבעה חודשים, ואז שאלנו לגבי ה-16 בניסן וה-6 בסיוון, ואז אנחנו אומרים, למה בעל המשנה שלנו לא הזכיר אותם? כי זה משהו אחר, כן? יש איזשהו הבדל, או בגלל שזה לא חל מהלילה, או בגלל שזה תלוי במעשה, וכפי שאמרתי, נראה תירוץ שלישי מחר בעזרת השם. אז שיהיה שבוע טוב ושבת שלום לכולם. להתראות.